שלום, ברוכים הבאים לעוד פרק של נבטים אילוצים, והפעם אילוצים בטלוויזיה. וואו, כמה יש לנו לדבר על זה היום. יחד איתי היום, איילת רוזן, אשת טלוויזיה, בימאית, עורכת, מפתחת תכנים, זה הקשורה כל כך ארוכה ולא הסתכלתי במחברת שלי. שלום איילת, מה שלומך? איך את מרגישה? היי, אני בסדר גמור, איך אתה? טוב, תודה שאת איתנו היום. אילוצים בטלוויזיה, בהתחלה כשככה התחלנו לגשש וניסיתי לחשוב מה יכול להיות אילוצים ויצירתיות בטלוויזיה, והתחלנו לדבר, לא ציפיתי בכלל שזה יהיה שיחה כל כך מעניינת, שיש כל כך הרבה אזורים וכל כך הרבה מקומות וכל כך הרבה נושאים שונים ואילוצים שונים בעולמות שונים בתוך טלוויזיה. אז אני אשמח שנדבר על זה קצת. בטח, אני חושבת שהרבה אנשים פשוט בגלל שהם צורכים את זה בשעות הפנאי, זה משהו כזה שהוא given, שהוא שם. אני פותחת את הטלוויזיה ויש לי מה לראות. ואז אנחנו קצת שוכחים שיש מלא עבודה מאחורי הקלעים, ושמישהו או מישהי עבדה כדי שהדבר הזה ייראה כמו שהוא ייראה, וכדי שזה יתפוס אותנו. וזה עבודה שיש לה המון רבדים, ואולי העובדה שאנשים לא חושבים עליהם מראה שעשו אותה טוב, שהיא באמת, כי זה אמור להרגיש effortless. כאילו זה נמצא שם ברקע, עצם העובדה שאת לא יודעת שעבדו על זה ושיש צוות שלם, כן נמלים שלם מאחורי הקלעים שעובד על כל הדבר הזה, זה גם כן איזשהו סממן של איכות. כן, זה חייב להרגיש פשוט כיף, זה חייב לתפוס אותך בשנייה הראשונה, שבאת צופה, כי אם תרגיש התאמצו, אתה אף פעם לא רוצה מישהו כזה מתאמץ, נכון? אתה לא בא לך לדבר עם מישהו שעושה מאמצים להרשים אותך, לא בא לך גם לראות תוכן שמנסה. אתה רוצה כאילו משהו חזק שיתפוס אותך, נקודה? אוקיי. מה זה אומר להיות איש טלוויזיה? למה אומרים איש טלוויזיה? מה מגיע, איזה מטען מגיע עם הטייטל הזה? וואו, המון. אני חושבת שבשביל להיות איש טלוויזיה או אשת טלוויזיה, יש צורך בכמה דברים. אחד זה הבנה של קהל, כלומר למי אתה מדבר. שתיים זה הבנה של איך לתפוס אותו, איך לעניין אותו, ושלוש זה איך לעשות את זה. כי אנחנו בעצם בעולם שהוא מאוד רווי באטרקציות, בגירויים, והטלוויזיה יש לה הרבה מול מה להתחרות, אז אני למשל, כשאני עושה שידורים חיים, או בכלל בפיתוח פורמטים, אני צריכה לחשוב על כל המכלול הזה, ואני הרבה שומעת אנשים מדברים על סושיאל מדיה, וה-3 seconds hook, אצלי יש לפעמים 1.5 שעות של הוק, או 3 שעות של הוק, שבהם אני חייבת שהצופה או הצופה, כשמצטרפים, ירצו לראות את הדבר הזה, ואם בסושיאל מדיה אני יודעת מאיפה הם התחילו, ואני יודעת שאני יכולה לקחת אותם לאיזה מסע, כאילו סבבה, תפסתי אותם ב3 שניות, אני עכשיו אולי יכול לקבל את הקשב שלהם ליותר, פה אני צריכה שגם אם בן אדם יזפזפ, גם אם הוא מגיע באמצע, הוא ידע בדיוק על מה מדובר, הוא ידע למה הוא רוצה להישאר, הוא ידע באיזה תוכנית הוא צופה, כלומר רק מהפריים, רק מהוויזואליה, מהשנייה הראשונה הזו שהצופה או הצופה נופלים על המסך, שהם ידעו מה הולך שם. אז אני חושבת שיש פה גם ברנדינג, גם תוכן, וגם איפשהו פרסום, כאילו בתוך הטלוויזיה, כי אתה חייב כל הזמן למשוך תשומת לב. ובתוך כל זה, אם אנחנו שנייה עושים זום אאוט למקרו של טלוויזיה, אתה צריך גם כל הזמן לחדש, גם בתוך התוכנית, וגם אם אתה ממציא דברים חדשים. ובגלל זה למשל, אתה יכול לראות הרבה תוכניות שהייתה להם עונה מוצלחת, ובעונה הבאה הם מעלים שלב, כי זה תמיד צריך להתחדש, זה תחום שאתה תמיד צריך, כאילו להתחיל הכי חזק ולהגביר, כזה מין. מה זה אומר ההבדלים האלה בין בימאית, עורכת לפתחת פורמטים? מה כל אחד מהטייטלים האלה פותח? מה מאחורי הדלת כל אחת מהדלתות הללו? בטח, אז אולי אני אתחיל עם עריכה של תוכן, שהיא יותר כאילו היא כובע אחד של יצירה של טלוויזיה, שאומרת הדבר הבא, קיבלתי שעה מהזכיין, שעה מהערוץ, ועכשיו אני צריכה למלא אותה במשהו, והתפקיד שלי הוא ליצור את הדבר הכי מושך והכי מעניין בשעה הזו, וזה יכול להיות שידורים חיים, זה יכול להיות אינטרטיימנט, זה יכול להיות דוקו, כל דבר, אבל כאילו
זה הדבר, ואני העורכת, אני האחראית, האימא של האירוע הזה. עכשיו, כל תחום מביא איתו אתגרים משלו, אני חושבת שיהיה נורא מעניין לדבר על המקום, כאילו מקום שהייתי בו, שזה שידורים חיים, כי יש שם אילוץ, אני חושבת שהוא ייחודי לדבר הזה, והאילוץ הזה הוא זמן. יש המון פרויקטים שבהם אתה אומר, אוקיי, כאילו שמתי לי דדליין, אבל אני לא בדיוק, כאילו, אני לא בדיוק שם. אז אני אדחה אותו. ופה, אצלי, האולפן נפתח, המצלמות נדלקות, בשעה מסוימת, וזהו, זה מה יש. ואני חייבת שיהיה לי תוכן מדהים לשעה הזו. אז זה בעצם תכנון מאוד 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 קפדני של משהו, עם ידיעה די מוחלטת שכשאני אגיע לשידור, משהו ישתבש. ואני אתן לך דוגמה. אני נזכרת במקרה שבו הייתה לי תוכנית, הכל היה מסודר, נהדר, ואז האורח שלי, של האייטם הפותח, זה היה תוכנית בוקר, 7 בבוקר, היו חדשות די משמעותיות, ואני כזה לפני התוכנית מוודאת שהאורח בדרך והכל בסדר, זמנים, יופי נהדר, ואז מגיעה השעה 7, יש תמיד מבזק חדשות, באותו יום זה היה מבזק קצר במיוחד, ואומרים לי, אני אומרת, אוקיי, איפה האורח? אומרים לי, כן, מסתבר שהאורח נסע בטעות לאולפן של המתחרים, ברמת החייל. וואו. אין לי את האורח שלי. ולא רק זה, הוא גם נכנס לאולפן שלהם. אני רציתי להקליט את עצמי. ואז בעצם יש לי 3 דקות, אמיתי, לחשוב איך לפתור את הקרייסיס הזה, וגם לתקשר את זה לכל הצוות שסביבי. כי אני עורכת את התוכן, אבל יש לי תחקירנים ותחקירניות, יש לי בימאית שאחראית על המצלמות, ויש לי את הטלנטים, את המנחים באולפן, ואני צריכה למצוא פתרון ולגרום לו לקרות. אז למשל בנקודה הזו... ולגרום לו להרגיש effortless לצופה. בדיוק, שזו הייתה התוכנית שלי, all along, ברור, זה לא שאני כאילו בהיסטריה מתתי, החלפתי צבעים ועכשיו אני צריכה שמשהו יקרה, לא, התכוונתי שזה יקרה. אז נגיד באותה סיטואציה, הבנתי, בדרך כלל יש חדש מבזק ואז פרסומות וזה נותן לך זמן. באותו יום, נדמה לי שזה היה 9 באב, זה היה רק מבזק, זה אומר שהיה לי 3 דקות באמת לתפעל את כל האירוע הזה, ובזמן ששלחתי תחקירנים לחפש כאילו מישהו שאני יכולה להכניס, לעלות, אם אולי האורח של האייטם השני יכול כבר להיכנס, פתחתי את זה גם לטלנט, למגיש של התוכנית בוקר, שזה בדרך כלל משהו שאני לא עושה, כי התפקיד שלי כעורכת הוא גם להיות ברייר בעצם, בין כל הכאוס שהולך מאחורי הקלעים. צריכים לשמור על פסון וצריכים להיות... בדיוק. המגישים צריכים לדעת שכאילו, everything is under control, הכל בסדר, הכל מתקתק, אם הם לחוצים זה עשוי להיראות על המסך, אבל כיוון שהיה לי כל כך מעט זמן, הבנתי שאני חייבת כאילו את הכל, שיתפתי אותו ובאמת ככה תיקסנו את זה יחד והצלחנו בעזרת אחת ארוחות בפאנל בכלל, להעלות מישהו מאוד בכיר בשיחת טלפון, שזה היה אייטם ראוי לפתוח איתו את התוכנית. אז האילוץ הזה של זמן, הוא אילוץ מאוד מאוד חזק. היה לי גם מקרה שבו הייתה לי תוכנית, מה זה, הייתי מבסוט על החיים, תוכנית מתוקתקת של הכל, כל האייטמים סגורים, כל האורחים מתוחקרים, הכל נהדר. ואז בגלל שהכל נהדר, אני גם מגיעה למשרד מאוחר, כי אין לי מה לעשות. ובדרך למשרד, אני מקבלת טלפון מהערוץ, שהתוכנית שהייתה אמורה לעלות היום ב3, הם רוצים בעצם תוכנית אחרת, הם רוצים לעשות ספיישל על משהו, ויש לי 4 שעות להרים תוכנית, על נושא אחר לגמרי. אז זה להתחיל לחשוב את מי אנחנו יכולים להביא, מי יהיה מעניין, איך אני בתנאים האלה, באילוצים האלה, עדיין מנצחת את הרצועה. איך אני בין כל הדברים האלה עדיין גורמת לצופה או לצופה שלי, כל הזמן להישאר, כל הזמן להתעניין. וזה עוד מבלי שדיברתי על פרסומות, כאילו הדבר הזה שבו כאילו עד שתפסתי את הצופים, אני גם אומרת להם, לכו תכינו לכם משהו לאכול ותחזרו אליי. אתה צריך לעבוד נורא נורא קשה בלהחזיר אותם. ולמשל... צריך להיות ראוי לתשומת הלב שלהם, שלא יזפזפו. לגמרי, שלא יזפזפו, או אני לא יודעת אם יצא לך, לי יצא המון פעמים, להגיד וואי, אני אצא מהבית עוד שנייה, אני רק אסיים לראות את זה. ואם איחרת לאנשהו בגלל תוכנית טלוויזיה,
זה אומר שהעורכת עשתה עבודה טובה. כי באמת זה התפקיד שלי, לגרום לך להישאר, לגרום לך לראות את התוכן הזה. ובשידורים חיים יש אומנם את כל האילוצים האלה, אבל הפלוס של כל האילוצים האלה, זה שזה נורא מרגש, כלומר, הכל יכול לקרות בשידורים חיים. זה הדאונסייד, וזה גם הפלוס הגדול. זה ממכר? סליחה? זה ממכר? האקשן הזה, הלחץ הזה, החרדה הזאת, כן, כעורכת, הפעילות הזאת. זה ריגוש מטורף, זה אדרנלין C, אתה בעצם מגיע למקום, ומה שקורה עכשיו קורה עכשיו, והוא קורה עכשיו למאות אלפי משקעי בית, למיליוני אנשים. זה להיות ברגע, זה לקרוא את הסיטואציה, זה להביא אלתור יצירתי, תחת אותם אילוצי זמן, תחת אותם אילוצי איכות שדיברנו עליהם, נכון? כדי לשמר את התשומת לב ולבדר את הצופים. נכון מאוד. עכשיו, אמרת לבדר, לפעמים זה חדשות, אבל גם החדשות צריכות להיות מוגשות בצורה שמעניינת, או הרבה מהתוכניות שאני עשיתי התחילו באקטואליה קשה, ואז הפכו לאקטואליה רכה. אז יש פה באמת כל הזמן לשמור את הדבר הזה. אוקיי. לפני שנמשיך, בואו אני קצת תחזור אחורה. איך מגיעים לזה? תגידי לי, איך מגיעים להיות אנשי טלוויזיה? אני חושבת שצריכה להיות לך תשוקה לטלוויזיה, מגיל 0, אבל מה זה לטלוויזיה? אני חושבת שזה תשוקה לספר סיפור, ותשוקה לאנשים, לבאמת להקשיב לאנשים, ולהבין דברים אחרים שלא הבנת לפני דרכם, וגם תשוקה לאימפקט. טלוויזיה זה כלי. אני רוצה שנייה לעשות איזושהי פאוזה קטנה. כי מצד אחד אנחנו מדברים טלוויזיה, ואין ספק שהיא מאוד דומיננטית בחיים שלנו, אין ספק שהייתה דומיננטית יותר בחיים שלנו. נכון. נכון? ומשהו משתנה. כלומר, דיברנו על העניין הזה, אחד הדברים שציינת קודם בשיחה, זה שצריך לתפוס את האנשים מהשנייה שהם מזפזפים לערוץ שלנו. ואילו בנטפליקס או ביוטיוב או לא משנה מה, או אפילו ברשתות חברתיות, שאנחנו רוחצים פליי, אנחנו מתחילים מהשנייה הראשונה. אז יש מקום לאיזשהו הוק שיהיה בהתחלה, ואחר כך אולי קצת פחות. אבל שמזפזפים בשידורים חיים בטלוויזיה בערוצים, זה לא ככה, כי אני יכול ליפול לתוכנית באמצעיתה, ולא בהכרח בראשיתה. נכון. משהו משתנה בעולם הזה. אבל לטלוויזיה, כשאנחנו מדברים עכשיו על מה שאת עושה בעולם של טלוויזיה, ואיך לתפוס את התשומת לב של הצופה, ואיך לשמור על איכות גבוהה, נכון? ושזה יהיה סימלס, בלי שהאנשים בבית ידעו בכלל שקורה משהו, ועדיין להיות מספיק איכותיים, כדי שירצו להכניס אותנו הביתה, בסדר? למרחב האינטימי שלהם, עדיין יש פה דברים שאפשר ללמוד מהם, על יצירת תוכן, על שידורים חיים בסגנון של סטרימינג, טלוויזיה עדיין לא נעלמה מהעולם, נכון? אז עדיין מאוד מאוד אקוטי, זאת אומרת, גם אם אנחנו מדברים טלוויזיה, ומישהו בא וחושב, אולי רגע, שנייה, טלוויזיה, אין לי טלוויזיה, אני כמו אצלי בבית, אני קורד קאטר, אין לי, לא יס, לא הוט, לא כלום, יש לי מחשב ואולי חיבור לנטפליקס, בסדר? אז מה זה כבר טלוויזיה בשידורים חיים, כמו שאנחנו מדברים עכשיו? אבל לא, יש הרבה מאוד דברים שאפשר לקחת לסטרימינג ולסושיאל ויצירת תוכן בסופו של דבר אנחנו מדברים כאן איך ליצור תוכן איכותי תחת אותם אילוצים שקיימים גם בעידן שהוא פוסט טלוויזיה, אם קיים עידן כזה, נכון? עדיין יש הרבה מאוד דברים מה לקחת מכאן. לגמרי, ואני רק אגיד מילה על כל הסטרימרים, נטפליקס למשל, בשנים האחרונות התחילו גם לעשות אירועים חיים. הרבה פעמים היה להם קשיים מטורפים טכניים כשזה קרה, אבל גם הם הבינו את הכוח של אירוע שקורה עכשיו, ואתה צריך להתאמץ כדי להגיע אליו. אז זה זולג, כלומר יש זליגה משם לשידורים המסורתיים והפוך. מדהים. אז אמרת שיש לך תשוקה לטלוויזיה בגלל האימפקט, בגלל מה שהיא עושה, בגלל שהיא חודרת לכל בית, בגלל שהיא מביאה לשינוי. מה בשבילך היו, לא יודע מה, כשגדלת רגעים טלוויזיונים או משהו בטלוויזיה שתפס אותך כל כך ואמרת וואלה, אני חייבת לעשות טלוויזיה? אני חושבת שהדברים שמשכו אותי כילדה הם באמת בבידור. הדברים שהם
היו רגעים כאלה שאתה חייב לראות, אבל אתה יודע, גדלתי בעידן של מעט ערוצים, לא הרבה ערוצים, אז לא יודעת מה, דודו טופז מבטיח שיבואו חייזרים לאולפן וציפי... לגמרי, זה היה שוס לא נורמלי. אומייגוד, אבל כל המדינה דיברה על זה. זה מצד אחד. מצד שני, כשהתחילו להתפתח פורמטים בטלוויזיה, פורמטים שהם יותר מביאים סיפור, ולא רק שעשועונים, שעשועונים התחילו הרבה יותר מוקדם, למשל מפורמטים של factual entertainment, של דוקו ריאליטי, שנכנסו הרבה יותר מאוחר. אז ראיתי שאלה מקומות שיכולים להביא סיפורים של אנשים, שאחרת לא היית מגיע אליהם, וזה מה שנורא עניין אותי. אני חושבת שברמה האישית, אני בן אדם שמאוד מתעניין באנשים, אני בן אדם שאוהב סיפורים של אנשים, שמבין איפה הסיפורים שלהם יכולים לשנות חיים של אנשים אחרים, ואיזה כוח יש בזה. כלומר, בין אם זה, אני זוכרת, זה היה לפני באמת 20 שנה, הבאנו זוג גאה שעשה ילדים בפונדקאות, והם דיברו על, אז זה היה ביג דיל, שדבר כזה יהיה בטלוויזיה. תראה כמה העולם השתנה, והוא השתנה גם בזכות רעיונות, וגם בזכות השתתפות של אנשים מהקהילה, בתוכניות, ברעיונות. כאילו, יש כוח גם לנרמול של זה, וגם לשמוע שנייה את הבן אדם. יכול להיות שאיזה מישהו לפני 20 שנה פתח את הטלוויזיה, ואמר מה זה, זה מגעיל, זה ככה, ואז שמעת ממנו, רגע, מה הבעיה? מה זה? אוקיי, זה שינה לו משהו בתפיסה. אז אלה המקומות שאני כיוצרת הרבה פעמים אוהבת ללכת אליהם, כי אני מרגישה שזה משנה מציאות באמת. כי יש לזה כוח לייצר אימפקט. כן, כי אנשים יכולים שתתפוס אותם בהוק של הבידור, ובעצם זה יעשה להם משהו בתפיסה. כלומר, אני חושבת שטלוויזיה טובה מושכת אותך עם הלב, אבל משנה לך במוח, כאילו במחשבה. זה כמו הרבה פעמים שמדברים על מחירות, נכון? קודם כל תתפסי את הקונה בבטן, ואחרי זה תתני לו את הרציונל למה הוא צריך לקנות את זה. כן, אבל תראה, בסוף זה מדיום של תשומת לב, והדבר שמפעיל אותנו, דבר ראשון, זה הבטן, זה הלב. אתה רואה משהו כאילו unbelievable, אתה עוצר ומקדיש לו תשומת לב. סתם זה, יש פורמט, שאגב יצא לפני The Masked Singer, הזמר במסכה, שבו זוגות, כלומר שני חברים באים להתחרות משהו, ואחד מהם בתוך חליפה ענקית של בובת סנאי, ואתה רואה פריים של סנאי ענק, הולך ביער ומנסה לעשות כל מיני דברים, כאילו, וחבר שלו מפעיל אותו, והפריים הזה זה משהו שאתה לא יכול להתעלם ממנו, אז אתה חייב לראות את זה. ולמשל הזמר במסכה לקחו את האלמנט הזה של אומייגוד, כאילו סנאי הולך, והשתמשו בו לתוכנית בידור שאחרי זה כבשה את העולם. אבל השימוש החכם הזה במשהו שהוא unbelievable, או משהו שאתה כזה עושה לו דאבל טייק, זה החוכמה של טלוויזיה, וזה יכול לבוא בשידור חי, זה יכול לבוא בדוקו, זה יכול לבוא באינטרטיימנט, אבל אני אצטרך חוק כלשהו כדי שתקשיב לי. כלומר, אם אני ככה מנסה לזקק את זה, את אומרת, צריך להיות מוכר מספיק, כדי שנדע איך לשייך את זה ואיך להתייחס על זה, אבל גם מספיק חדש, כדי שזה יעניין אותי להמשיך לצפות. נכון מאוד, וזה ממש כאילו מה שאמרת ממש, זורק אותי לתחום של הפורמטים, ששם ה-buzzwords, מה שכולם מחפשים, זה fresh and familiar, משהו שאני רואה אותו ואני יודעת מהו, אני יודעת אם זו תוכנית דייטינג או משהו היבראו, ובאותה נשימה הוא שונה מספיק כדי שאני אשאר לראות אותו. ויש המון... אנחנו יכולים לתת כמה קטגוריות, ואז דוגמה לכל קטגוריה? למה אתה מתכוון? ז'אנרים של פורמט? נניח יש בישול, יש דייטינג, יש תחרויות. בתחרויות יש לך בישול, יש לך תחרויות טלנט, נכון? שירה. יש לך ריאליטי שהוא על כסף. שהתחרות היא פשוט על כסף. יש לך factual entertainment, שזה בדרך כלל סוג של ניסויים חברתיים. למשל,
אפשר דוגמאות איך זה גם פרש וגם פמיליאר בכל אחד מהם? אז אני אשתמש במשהו שממש עלה עכשיו בנטפליקס, בבקשה. שקוראים לו Building the Band, וזו בעצם תוכנית שלוקחת שני אלמנטים שכל מי שרואה טלוויזיה מכיר אותם כבר מפורמטים אחרים, אבל לוקחת אותם לתחום חדש. זו תוכנית שבה יש זמרים שרוצים להיות בלהקה, הם ב50 פודים כאלה, 50 חדרים כאלה, שכל מי שרואה Love is Blind מכיר אותם, זה בדיוק אותם פודים, והם שומעים בעצם, כל אחד מהם עולה לאודישן, בלי שהשאר רואים אותו, השאר שומעים אותו בלבד, ומחליטים אם הם היו רוצים להיות איתו בלהקה או לא. וזה פורמט אלמנט, פורמט פוינט, שהוא 100% דומה, זהה. לכאורה ל-The Voice, שזו תוכנית סופר מצליחה, תוכנית שבוחנת האם בעצם זמרים נורא גדולים ייתנו צ'אנס למישהו על סמך הקול שלו, ולא על סמך איך שהוא נראה או הסיפור שלו. אז בעצם Fresh and Familiar, זה כמו מיזוג כזה בין שידוך בין Love is Blind לבין The Voice. בדיוק, עשו את זה, ולקחו את זה לתחום חדש של להקות. אז זה דבר שהוא נורא חשוב בתחום הזה, אבל אני חושבת שבמהות של התחום של פיתוח פורמטים ושל טלוויזיה בכלל, יש עניין של לזהות איזושהי סוגיה אנושית, כמה שהיא יותר גלובלית, כמה שהיא יותר כאילו אמת שכולם מתעסקים בה ככה יותר טוב, ולהתייחס אליה בצורה מקורית. אני אתן דוגמה. סליחה, לפני שאת נותנת דוגמה, אני רוצה שנייה לגעת קצת בביזנס מודל. דיברנו מקודם על חדשות, אקטואליה, שידורים חיים וכולי, דיברנו על פרסומות. אנחנו מנסים לייצר, לשמר תשומת לב, כדי שנצא לפרסומות ויהיה מודל עסקי, שבשביל זה אנחנו גם, נכון? בשביל זה התכנסנו כאן לייצר כסף, גם זה מקום עבודה, צריכה פרנסה, זה המודל העסקי. כשמייצרים פורמטים, זה גם בשביל הפרסומות, אבל יש פה עוד אלמנט, נכון? שזה למכור את זה בכלל לערוצים אחרים, למקומות אחרים. כשאתה מייצר פורמט, תראה, אפשר לתקוף את זה בשתי רמות. יש חברות הפקה שמייצרות פורמט טלוויזיה, ודבר ראשון הולכות איתו לשוק המקומי, והם יצליחו איתו שם, ואז יכול להיות שהוא יימכר. יש חברות, וארמוזה פורמט חברה ישראלית סופר מצליחה, שאני עבדתי בה, היא אחת כזו, שאומרות, אוקיי, העולם הוא גדול, אין לנו מה ללכת עכשיו לשוק אחד, אנחנו נחשוב מראש על פורמט טלוויזיה, שיתאים לכולם. ואז יש לך אתגר של באמת למצוא נושא שמתאים לכולם, ולמצוא פורמט שיוכל להתאים לכל אילוצי השידור של הטריטוריות השונות. לדוגמה, באנגליה נהוג שהשעון של חצי שעה, או שעה. באיטליה זה יכול להיות 3.5 שעות. בדרום אמריקה הם אוהבים את זה יותר כזה עם טוויסטים ודרמה שהיא כמעט טלנובלה. אבל עכשיו אני זורם איתך לגמרי, ועכשיו אני רוצה לזרום יותר עמוק, בסדר? את צריכה גם לפנות לאיזשהו מכנה משותף מאוד יסודי ומאוד אנושי, שיכול להתאים גם לאיטלקים וגם לברזילאים, וגם לבריטים וגם לישראלים לצורך העניין. נכון מאוד, ופה נכנס בעצם הסקיל של לזהות או להתעסק במשהו שרלוונטי לכולם. ואני אתן כמה דוגמאות. למשל, פורמט בריטי סופר חמוד שקוראים לו The Week the Women Left, והוא מתעסק בשאלה של אוקיי, מה, כאילו גברים חושבים כזה שהם עושים הכל ושולטים בעולם הזה וזה, מה היה קורה אם כל הנשים היו נעלמות יום אחד מהחיים, ולקחו עיירה שלמה באנגליה, וכל הנשים הלכו לכמה שבועות, ובעצם פורמט שמתעד מה קורה. או פורמט אחר שקוראים לו sort your life out, שמתעסק בעניין הזה שכולנו קונים כל הזמן חפצים. אגב, אני חייב לציין, להיכנס ולהפריע לך ולהגיד קבל עם ופודקאסט, כאן שאשתי אחר כך תשמע, שבוע אני לגמרי יכול להסתדר, אבל כמה שבועות? נשמע לי לגמרי, העיירה הזאת מתפרקת. אני מסכימה. ופורמט אחר, sort your life out,
sort out your life, שמתעסק בעניין הזה, שכולנו כל הזמן קונים, וכולנו אומרים, וואי, הבית שלי מלא בחפצים, ולוקח משפחה, ושם את כל החפצים שלה, של כל מה שיש לה בבית, בהנגר ענק, ומאמת אותה שנייה עם המציאות הזו. או אם אנחנו הולכים לנושא של דייטינג, אז למשל Love is Blind, אומרת, אוקיי, האם אתה מתאהב באופי או ביופי? האם אתה יכול קודם להתאהב בבן אדם, ואז לפגוש אותו, זה יחזיק, זה לא יחזיק? ובנו פורמט שבוחן את השאלה הזו. אז אם מצאנו, אם אני מרגיש שאני חושב שאני יודע, מצאתי איזושהי אמת אוניברסלית כזאת שסביבה, אני חושב שאפשר או ראוי או יהיה מעניין לבנות פורמט. מה הצעד הבא? איזה עוד סט של אילוצים יש בתוך העולם הזה של יצירת פורמטים? אז א', אתה צריך באמת לראות שהוא מספיק חזק. כאילו אני מחייכת כי קרה לי אתמול, וקורה לי כמה פעמים בשבוע, שאנשים פונים אליי ואומרים לי, יש לי פורמט, יש לי רעיון שמסתובב איתי כבר שנים, אין הולך לכבוש את העולם. אני אומרת, אוקיי, מצוין, מה הרעיון? אומרים לי, סתם, אנשים שלא מכירים מתאהבים. אוקיי, נהדר, מדהים, מה קורה בפורמט? כאילו, יש לך את הרעיון הזה, יש לך את הנקודה הקטנה הזו, אוקיי, איך זה מחזיק עכשיו? חצי שעה, שעה, 3 שעות, מה קורה? למה זה מעניין אותי? איפה החידוש? על מה זה מדבר? מי הולך לתוכנית הזו? מי צופה בתוכנית הזו? מי יקנה את התוכנית הזו? כל מיני שאלות מאוד חשובות שצריך לשאול, כי בסוף זה שוק, ואתה צריך, זה נהדר שעשית איזה מוצר, ויכול להיות שפתרת את כל הדברים האלה, והוא מוצר טוב, בסוף מישהו צריך גם להיות מעוניין בו, ואני יכולה לשתף אותך. כלומר, כן, סליחה. כלומר, אם אני מנסה לתרגם את זה, מה שאת אומרת, זה לא מספיק שיש לך את הרעיון לפורמט, את אותו רעיון מסדר, שאנשים שלא מכירים מתאהבים. זה לא מספיק, אתה צריך לתת את זה, איזה ביטוי יש לזה, מה הסיפור שם, נכון? איך זה בא לידי ביטוי? איך הם נפגשים, מה הם נפגשים, מאיפה הם מגיעים, מה עובר עליהם בדרך, איזה, לא יודע, אם עכשיו אנחנו הולכים לחתונה מבט ראשון, יש מיילסטון לאורך המסע הזה שלהם, נכון? וזה לפני שהם נפגשים דרך החתונה עצמה, ואחר כך ההנימון, ואחרי זה נכון. החיים המשותפים, יש איזשהו ג'רני כזה שהם עוברים דרכו. נכון, אז אתה בעצם, מה שתיארת פה, זה פיקים. הפיקים האלה, הם הדברים הם ה-3 seconds hook שלי, אוקיי? והם מפוזרים לאורך פרק, והם מפוזרים לאורך העונה. כלומר, אתה חייב שתהיה איזו התקדמות, ואתה חייב, כשאתה יוצר פורמט טלוויזיה, אתה חייב לחשוב על כל ההוקים האלה, על כל הפיקים, על כל העליות, וזה דבר שגם הקומישיונרים רוצים, כלומר, גם מי שיקנה את התוכנית הזו, וגם הצופים, כי שוב, אני צריכה להתחרות, גם אם אני הולכת לנטפליקס וסטרימרים והכל, כן? אני עדיין בן אדם יכול להפסיק לראות את התוכנית לי ולכת למקום אחר, ואני עדיין מתחרה גם עם ה-second screen, שהוא כנראה כאילו קופץ לו איזה משהו, איזה וואטסאפ מאשתו, whatever, והוא צריך עכשיו, כאילו אני צריכה להתחרות בכל זה. אז יש פה מחשבה על תכנון תוכן בכמה רמות. התכנון תוכן של יחידה, של פרק, איך יש לי ריגוש כל הזמן, תכנון תוכן של העונה, איך יש לי ריגוש, עליית מדרגה מפרק לפרק, ואיפה בעצם אני עוצרת, כאילו איפה אני עוצרת את הפרק, מה הקליפהנגר שלי, שזה נורא כיף. ולי כיוצרת של פורמטים יש עוד שכבה, והיא איך אני לוקחת את כל הדבר המרגש הזה שעשיתי, וגם משווקת אותו החוצה, כלומר, עכשיו מספרת אותו בצורה מספיק מעניינת, כדי שקומישיונר שרואה 40 כאלה ביום, ירצה להקשיב בכלל, ואתה יכול לקחת את זה מאוד גבוה ולעשות איזה וידאו מטורף, ואתה יכול לקחת את זה מאוד נמוך, ולמשל, יש פורמט שהולך לעלות עכשיו בכאן, קוראים לו 4 חתונות, for weddings, פורמט בריטי, שהוא כמו בואו לאכול איתי של החתונות. אוקיי? אתה 4 קולות הולכות כל פעם לחתונה של מישהי אחרת, ואתה יודע, שופטות אחת השנייה על חתונה שלה. וואו.
וכשפצ'פצ'ו את הפורמט הזה, הם חשבו מי יהיה הקומישיונר הנכון, או הקומישיונרית הנכונה, שירצו את הדבר הזה, והלכו ושלחו לו הזמנה לחתונה, עם התאריך של הפיץ' ועם השם של הפורמט, ועוררו את הסקרנות סביב זה. כלומר, בן אדם מקבל 90 מיילים ביום, פתאום הוא מקבל הזמנה לחתונה עם תאריך של פיץ', רגע, מה קורה פה? אתה כבר בא מסוקרן. אז זה גם קריאטיביות כאילו סביב, כאילו בעצם יש לי פה שני לקוחות, יש לי פה את הקהל הרחב שבסוף התוכנית הזאת צריכה לדבר אליו, ויש לי פה את הלקוח B2B שלי אם תרצה, שאני כאילו צריכה כן, מי שמשלם את כל הדבר הסיפור הזה. כן. אז יש פה מחשבה בעצם על תוכן או על שיווק של הדבר הזה בכמה רבדים. אמרת משהו בשיחת הכנה שאני רוצה לגעת בו עכשיו, זה העניין הזה של המיתוג, נכון? זה עניין שאת מייצרת כל פעם איזושהי מסגרת מיתוגית, ומה שנתת דוגמה עכשיו, הזמנה לקומישיונר לבוא לבחון את הפיץ' בצורה של הזמנה לחתונה, שזה מאוד הולם את ערכי המותג של הפורמט הזה, נכון? דיברנו, אני רוצה שאת תגידי את זה, מה המשמעות של מיתוג בשוק הזה? בצבעים, בפריימים, באינטונציות, בשפה, בטלנטים, באופי, בתנועת מצלמות, מה המשמעות של הדבר הזה? אני בטח, מוצר טלוויזיוני, כמו כל מוצר, המיתוג נמצא שם בהכל, ומוצר טלוויזיוני הוא מוצר של תוכן בסוף, הוא מוצר ויזואלי, ולכן יש משמעות, אגב זה נכון לכל מוצר, כן, אבל בטח כשהמוצר הוא תוכנית, גם הצופה או הצופה שלי, וגם הקומישיונרית, חייבים לדעת בשנייה הראשונה, במה הם צופים, לאן זה הולך, ולמה להם, כאילו, איפה הם? זה נורא חשוב כדי לרצות לקנות, בשביל שתהיה לך דעה על משהו, אתה חייב לדעת איפה אתה. אז לצורך העניין, כשאני בונה פורמט, אני אדע, גם כשאני אכין לזה את ה-Sales Enablement Assets, כן? אבל גם במוצר עצמו, אני אדע מאיפה אני רוצה לספר את הסיפור. האם יש לי איזה שעשועון עם אולפן ענק, שאז אני רוצה wide shot ענק שיראה את הגודל של הדבר הזה, ואני אגיד, וואו, מה, כאילו, הטירוף, הרגש בזה, או שזה פורמט, סתם אני נזכרת בפורמט שהיה תחרות של אנשים שעושים מיניאטורות, ואז obviously זה הכל כאילו בסופר סופר קלוז-אפ של הדבר. כשאני בונה פורמט, בסופו של דבר מה שאני מפיקה הוא בייבל, הוא ממש מתכון מפורט, לאיך הדבר הזה צריך להיראות. מי מנחה את הדבר? ספר מותג. ספר לגמרי, מי מנחה את הדבר הזה? זה מנחה כזה קצת מעונב, או שזה מישהי פרועה כזו סופר כיפית? מי המתמודדים? אני אתן דוגמה במאסטר שף, המתמודדים תמיד יהיו בשלניות חובבים, שפשוט כל המשפחה אומרת לה, וואי, אתם מבשלים מדהים. האנשים האלה לא יכולים להשתתף במשחקי השף, נכון? משחקי השף, המתמודדים הם אנשים מקצועיים, וזה מה שבוחנים. האופי של המתמודדים, הם כזה, כמה קומוניקטיביים הם צריכים להיות, מה הם צריכים לעשות במסגרת הזו. לנינג'ה וורייר, אני לא יכולה עכשיו ללהק סבתא על הליכון, נכון? הנינג'ה אני חייבת כאילו אנשים שהם... זה יכול להיות אחלה פורמט, אבל נראה לי פחות. יש פורמט שקוראים לו The Fittest Pensioner, וזה פשוט כאילו אנשים בגיל הזהב, שהם בכושר יותר טוב ממך ממני, או יש פורמט שלוקח אנשים כאלה וצעירים כאלה, לא בכושר, ומתחרים. אבל כשאתה חושב על התוכנית, אז אתה חושב על מה השאלה, מה זה מחדש, איפה הפיקים, אבל גם מי משתתף בזה, מי צופה בזה, מה אני משדרת? כלומר, האם זה עכשיו משהו רציני שהולך עמוק, אם כן איזה אנשים אני מלהקת לזה, תחשוב אפילו על האנשים שאתה מלהק לחתונה ממבט ראשון, לעומת האנשים שהולכים ללאב איילנד, באיזה שלב הם בחיים, מה הם רוצים, למה האנשים שמשתתפים בתוכנית הזו, משתתפים בתוכנית הזו, כל מיני דברים, ואיפה למצוא אותם, הכי חשוב,
נכון? אתה צריך להראות שיהיה אפשר ללהק את הדבר הזה. ובשביל זה אני חושבת, כאילו, כשאני יוצרת פורמט, בעצם כל הניסיון שלי כעורכת משמש אותי פה, כי אני כעורכת יודעת איפה למצוא את האנשים האלה, מי יבוא, כמה קשה זה לשכנע מישהו להיות בטלוויזיה, או מה בעצם מניע אנשים ללכת לשם, ואלה דברים שבסוף אתה יכול לבנות פורמט נהדר, אבל אם אף אחד לא ישתתף בו, זה לא שווה כלום. אז בעצם יש פה מחשבה גם על הפרקטיקה, כשאתה עוד בתיאוריה, if that makes sense. זה מרגיש לי כמו עבודת נמלים פדנטית שתי וערב, שלקחת כמה וכמה דברים ולהרוג אותם ביחד, והכל חייב לשבת בול. להתחיל מאותה אמיתות אוניברסלית, להבין מה בכלל עושים, מה בכלל המיילסטונים והפיקים לאורך התוכנית, ומה בכלל הקליפהנגר, ומה בכלל ההוק בהתחלה ובהוק באמצע, ומי משתתף ולמה ומי ינחה, והאם בכלל יהיה מנחה, נכון? התאמה של הדברים הללו, איך מוכרים את זה החוצה, יש כל כך הרבה רבדים שצריך לשמור עליהם, על כל פסיק ופסיק צריך לדאוג שזה יהיה ברמה הכי גבוהה שאפשר, כי אני רוצה לייצר מוצר שנראה סימלס לצופה, וברמת איכות גבוהה, ששמר את תשומת הלב, לא משנה מתי הוא זבזב פנימה, כמות אילוצים מטורפת. נכון, וזה דבר שלוקח זמן, כלומר, יש כל מיני סיפורים על פורמטים שכאילו קרו ככה, זה אף פעם לא ככה, זה תמיד, פורמטים שקורים ככה, הם תמיד תוצאה של מסע. זה תמיד תוצאה של התעסקות עם עולם. כלומר, אם אני בעולם השעשועונים ואני רוצה לזקק איזה רגע, לנסות לחכות אותו, או להביא אותו למסך, אז יש לי את הרעיון הזה, ואני עכשיו אצטרך כמפתחת, להתעסק עם הדבר הזה וללעוס אותו ולנסות אותו, כלומר לשעשועונים יש מלא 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 טסטים, גם כשעבדתי בזה באנגליה וגם כשעבדתי בזה פה, הרבה מהיום שלך הולך לעשות טסטים לשעשועונים, לראות מה מעניין, מה כיפי, לא מה כיפי לי כמשתתפת, אלא מה כיף לצפות, כלומר תחשוב לא יודעת מה על משחק של טאקי, אני לא בטוחה שזה נורא כיף לשחק טאקי, נכון? לא בטוחה שזה כל כך מעניין לצפות במישהו משחק בטאקי. אז זה צריך... תתפלאי. כן, אולי יש פה פרמט. יש אנשים שעושים סטרימינג לדברים הרבה יותר דבילים, ויש צופים בהמוניהם. אז זה בעצם הרבה מאוד ניסוי וטעייה. אני חושבת למשל על המרדף, יצא לי לפגוש את אחד היוצרים, דני קרוולו, והוא סיפר שהם נגיד חיפשו איך להביא את הפריל הזה של מרדף של סרטים לתוך שעשועון, והיו להם מלא רעיונות. בהתחלה הם חשבו, אוקיי, מה אם יש מישהו פיזית שסוחב כסף, מישהו פיזית רץ אחריו, עד שהם הגיעו בתהליך נורא ארוך ללוח הזה, שלוקח אולי שנייה גם להבין אותו, ולדמות הזו של הצ'ייסר, שהיא נורא כזו גדולה מהחיים, ועד שהם דייקו את הכל, ויכולו למכור את זה ל-ITV. אז זה תמיד תהליך. וואו. יש עולם אחר, שגם בו עסקת, וזה דוקו. נכון. ובעולם של דוקו זה עולם שהוא שונה קצת. כי מצד אחד זה להתעמק לתוך נושא, זה לקחת נושא, ואיך לקחת לשמר את כל עולם של דיברנו על תשומת לב, ואיך שומרים את ההוק, ואיך לא מאבדים את הצופה, ואיך הוא לא מזבזב החוצה, אבל בו בזמן גם להוביל אותו לתוך נושא אחר, לעומקים של נושא שאולי הם לא ראו קודם לכן. וגם בזה יש לך ניסיון והתנסית. ספרי לנו קצת על זה. נכון. אז בעצם לעולם הדוקו הגעתי אחרי שעשיתי כבר שידורים חיים, ואחרי שעשיתי פיתוח, ואז הייתה לי את כל ההסתכלות הזו, ובעצם הדרך שלי לדוקו, אחרי זה עשיתי עוד כל מיני דוקואים, אבל הדבר הראשון שעשיתי בדוקו היה דוקו לצ'אנל 4, שהתגלגל אליי נושא, שהבנתי שאי אפשר להתעלם ממנו. בואי נעצור שנייה לפני שאת מדברים על הנושא הזה שלך. מה זה אומר דוקו? מה זה אומר דוקו? דוקו מתיימר,
ומתיימר לתעד את המציאות, להביא לך משהו דוקומנטרי, to document, להביא לך את המציאות כמו שהיא. אני אומרת מתיימר, כי ברגע שיש לך פריים, יש לך statement, יש לך, אתה מפספס משהו, אתה לא מספר את כל התמונה. וזה שונה מפורמט, בזה שאתה כאילו נותן לדברים לקרות, אתה מתעד את מה שקורה. עכשיו בתוך זה יש כלומר אם אני רוצה שנייה לתרגם את זה, לנסות לראות אם אני מבין, את אומרת בפורמט כמו ג'ייסר, כמו המרדף, כמו חתונה עם בת ראשון, כמו דברים אחרים, for weddings, זה איזשהו מוצר טלוויזיוני, אני אשפיע עליו כדי לנווט לאן שאני רוצה להיות, ופה בדוקו את אומרת אני מתעדת את הסיטואציה, את האירוע הזה, אני מתעדת בצורה חכמה ששומרת תשומת לב, אני מנהלת את כל האירוע כמובן, אבל זה עניין של תיעוד, את לא באה ולהשפיע על המציאות. נכון, בעצם פורמט הוא משהו שלא היה קורה בלעדיך, ודוקו הוא משהו שיכול להיות שהיה קורה בלעדיך. כלומר, אם אני עושה פורמט כמו first dates, שאנשים באים למסעדה שכולם שם בדייט ראשון, אז האנשים האלה לא היו נפגשים אחרת, והם לא היו יושבים במסעדה שכולה אנשים של דייט ראשון. אם אני הולכת עם מישהו, וזה דייט שהוא קבע לעצמו, ופשוט המצלמה שלי שם, אז הסיפור הוא אחר. כן? אוקיי. אז מה אני צריך בשביל דוקו? אתה צריך דמויות ממש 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 טובות. משתתפים עם סיפור, וואו, שהסיפור עצמו אי אפשר להתעלם ממנו. ואתה צריך אנשים שיתפסו את הקהל שלך. אמרתי להגיד שמדברים טוב, לפעמים הם לא צריכים לדבר טוב. לפעמים הם כל כך כאילו מעניינים, שזה לא משנה מה הם עושים, אתה רוצה לצפות בזה. ציינת בהתחלה שבתור ילדה מה שתפס אותך בטלוויזיה, ומשך אותך לתחום, זה היכולת של הטלוויזיה לייצר אימפקט. ואיך סיפורים של אנשים על המסך יכולים להשפיע על האדם הקטן שצופה בצד. עצם העובדה שהוא רואה את הפחדים שלו, את הסיפורים שלו, איך אנשים אחרים, את החיים שלו, הוא יכול לזהות את עצמו על הבן אדם במסך, ואיך האדם במסך בחר להתמודד עם החיים שלו, יכול לתת לו השראה ולהשפיע לטובה על אותו חיים של צופה. באיזשהו מקום, דוקו זה נראה לי כלי מאוד עוצמתי לייצר אימפקט שכזה, לעומק. אני יכול לתת הרבה יותר זוויות והרבה יותר נפח לסיפור שמתרחש מול המצלמה, נכון? נכון מאוד. דוקו זה חד משמעית מקום שיכול לשנות תפיסות. אמרת אני מזדהה עם הבן אדם, הרבה פעמים בתחילת הדרך אתה לא מזדהה עם הבן אדם, כאילו אם יש סטורי טלינג טוב אתה יכול להיות בהתחלה תשנא את הבן אדם הזה, אבל אז תתאהב בו, ופה זה חלק מהמסע. הגדולה, כן. ואני חושבת שפשוט לא כולם צופים בדוקו. כלומר, זה דרך אחת לעשות את זה, ואתה יכול לעשות את אותו אימפקט בפורמט של אינטרטיימנט, ובכל דבר אחר, אבל כן, בהחלט דוקו מאפשר לך איזשהו עומק, או כל סדרה, כל זמן ארוך מאפשר לך איזשהו עומק. האתגר בדוקו הוא באמת המעקב אחרי סיפור ספציפי, וגם היחסים שנוצרים לי כמי שמביימת, כמי שאחרי מנהלת את הפרויקט הזה, עם הבן אדם שאני מתעדת, שאני מביאה את הסיפור שלו. ושם הרבה פעמים יש מתחים שמתבטאים גם בשידורים חיים, כן? וגם הם מתבטאים בהכל, אבל בדוקו הם, אני חושבת, או בסדרות בכלל, הבן אדם יותר מושקע, הבן אדם נותן משהו משמעותי, הוא נחשף משמעותית, ואז יש איזשהו מתח בין הנאמנות שלי, לפעמים, למי אני נאמנה, לדמות, לבן אדם שאני מתעדת, או לצופה, ואיפה אני שמה את הגבול. עכשיו אני יודעת להגיד על עצמי, בטח עם כל הניסיון שיש לי, שאני לא אעשה אף פעם משהו שיעשה רע לבן אדם ששמח עליי. אבל זה לא תמיד הסיטואציה. כלומר, את צריכה מצד אחד שאותם אנשים בדוקו שאת מתעדת, שאת מספרת את הסיפור שלהם, כדי שתצליחי, את צריכה להיפתח מולם, שיפתחו מולך.
נכון? כדי להגיע לאותם נקודות ואותם עומקים שיהיה מאוד קשה אם בכלל לעשות בצורה אחרת. אבל בו בזמן את צריכה גם לזכור שאת מוצר טלוויזיוני, ושיש מישהו שמשלם על כל החגיגה הזאת, מישהו שנותן איזשהו מימון כזה או אחר, והוא רוצה את הסיפור, על כל הכאבים שלו, על כל הדרמה שלו, על כל הדברים שאולי קצת יכולים לכאוב אחר כך, לאותם אנשים שמופיעים על המסך. לגמרי, ולפעמים זה אומר להתקשר למי שתיעדתי, ולהסביר לה שבהתחלה לא הולכים לא לאהוב אותה. שבהתחלה, שאני בונה את הסיפור ככה, שבהתחלה היא לא תאהב את איך שהיא יוצאת, ושיש לזה תפקיד, ולהכין אותה נפשית לזה, או בזמן הצילומים, לקבל איזשהו אישור של גבולות, של מה מתאים לצלם, מה לא מתאים לצלם, איזשהו חופש של הבן אדם, אחרי סיטואציה לבוא ולהגיד, אני לא רוצה את זה בפנים. לא רוצה, זה היה לי קשה מדי. ואז יש פה איזשהו משא ומתן, אני אולי אגיד, וואו, זה הכי חשוב, יש לזה ערך, והם יגידו, לא, אני מפחד מה סבתא שלי תגיד, ואנחנו נעבוד על זה ביחד, כדי למצוא את המקום הזה, שבו הבן אדם שנחשף לא נפגע, אבל עדיין יש מוצר טלוויזיוני שאתה תרצה לראות אותו, ושגם יש לו ערך. וזה... כן, זה לפעמים לא פשוט. התחלנו שבשביל דוקו טוב צריך סיפור טוב, ורעיון טוב, והתחלת לספר לנו שנפל עלייך רעיון מאוד מאוד טוב, מהשמיים באיזשהו מקום. חד משמעית. בוא נדבר על תהליך יצירת דוקו דרך הדוקו הזה שעשית. בסדר גמור. כי זה באמת, כן, זה באמת מתחיל בצורה מיוחדת. אז הסיפור של הדוקו שלי מתחיל בכלל בכתבה שעשיתי למאקו. והתגלגלתי לראיין בחוקר מיניות, דוקטור רוני שטרקשל, על איזשהו נושא. ובסוף השיחה שלנו, הוא אומר לי, את יודעת מה, אולי את תוכלי לעזור לי, אני עושה איזשהו מחקר, אולי תוכלי לעזור לי לפרסם כתבה קטנה, שכאילו נשים שמתאימות למחקר שלי יוכלו להשתתף. אמרתי לו, טוב, בוא נשמע ממה. ואז הוא מספר לי שהוא חוקר נשים מולטי אורגזמיות. אמרתי, טוב, בסדר, כאילו מה, סבבה, מה מעניין? ואז הוא אומר לי שמדובר על נשים שחוות 200 אורגזמות, או שעות של אורגזמות. ובשלב הזה הלסת שלי על הרצפה, ואני אומרת לו, אוקיי, נראה לי שזה משהו שנוכל לפרסם, ובאמת מתפרסמת כתבה קטנה במאקו, שמביאה אליו עשרות נשים, רק מישראל. ואז אני מבינה איתו שיש פה איזושהי תופעה, ואני אומרת, אוקיי, אני באותו זמן גרתי באנגליה, אמרתי, אוקיי, כאילו, הולך להיות מחקר על נשים כאלה, זה משהו שבחיים לא שמעתי עליו, זה משהו ששם שנייה מיניות נשית בפרונט, זה משהו שבטוח מעניין, כלומר, כותרת מעניינת, נכון? ומצד שני זה מקום שיכול להביא חוויות אמיתיות של נשים אמיתיות, זה יכול להביא מדע אמיתי, כלומר זה תחום, זה נורא מצחיק או אולי עצוב, אבל הרפואה המודרנית, כאילו המדע יודע מעט מאוד על מה שקורה במקומות האלה, מעט מאוד כאילו על מיניות נשית, זה לא מקום שנחקר יותר מדי, זה לא מקום שמקבל תקציבים, אז אוקיי, יש פה משהו שיכול לקרות בעולם האמיתי, מחקר עם משמעות בעולם האמיתי, שאני יכולה לתעד, שאני יכולה לראות איך, כאילו, איך עושה אימפקט גם טלוויזיוני, ויוצא מהנישה הזו של מדע לעולם, ובעצם התחלתי לחקור את זה, ולהבין איפה חוקרים את זה, מה חוקרים, מי החוקרים, ובניתי ממש פיץ' לדוקו שיעסוק בזה. ועשיתי לו וידאו ועשיתי לו מצגת, כי גם הבנתי שכאילו אני הילד הקטנה, בכוחותיי לבוא לצ'אנל 4 זה לא מספיק שרק אני אבוא, ובעצם חברתי שם לחברת הפקה, ל-ITN Productions, וביחד הצענו את זה לצ'אנל 4, והם אמרו מיד כן, ואז הם אמרו, אוקיי, יש לכם כאילו כמה שבועות, הנה קחו קצת כסף, תסבירו לי מה קורה בדוקו הזה. זוכר שדיברנו על פורמט, יש לי רעיון לפורמט, אבל מה קורה בו? תסבירו לי מה קורה בו.
וזה היה, זו הייתה... איפה הסיפור? מה קורה שם? איך תוקפים את הנושא? מי משתתף בזה? אחלה, קיבלתם את הזמן הזה, מי משתתף בזה? איפה אתם מצלמים? מה קורה? מה הניסויים? מה? מה רואים? האם אפשר להשיג את האנשים הללו? בדיוק. ואז היה לנו זמן מאוד מאוד קצר, למצוא חוקרים וחוקרות מרחבי העולם. אני בעצם שם קיבלתי איזה ריאליטי צ'ק, הבנתי בעצם שהמחקר שתכננתי, נורא רציתי לתעד פשוט, הולך לקחת כמה שנים. כלומר, בשביל מחקר באקדמיה, אתה צריך אישורים ואישור אתי, והמון המון תהליכים וועדות, שלא היו, כאילו הם לא קורות בזמן, בטיים. זה לא מתכנס, זה סט האילוצים של ההפקה של הדוקו. בדיוק, הצ'אנל 4 רוצים לשדר את זה באביב הקרוב, אין. ואז הבנתי שאני בעצם צריכה למצוא ניסויים קיימים שכבר מאושרים אתית שכבר קורים, ושהמידע שלהם רלוונטי לחקר של התופעה הזו. ויצרתי קשר עם המון המון מדעניות ומדענים בכל העולם, ומצאתי כאילו גייסתי אותם לעניין, כולל מדענית נהדרת ניקול קראוזה שטסה אלינו לאנגליה לפגוש את אנשים ולעשות ניסויים אצלנו, ודגימות רוק שנשלחו לבלגיה, ומשתתפת שטסה לניו יורק כדי לחוות הרבה אורגזמות בתוך MRI, כל מיני דברים מטורפים, ואת זה יכלתי כבר להביא לערוץ לאישור, ואז יש את העניין הפעוט של למצוא את האנשים האלה, שבאמת יסכימו להשתתף בניסויים מאוד חושפניים, זה לא משהו שנשים מדברות עליו ביום יום, בטח לא כאילו בנשיונל TV, בסוגריים אינטרנשיונל TV, כי זה נמכר אחרי זה להמון ארצות, ולראות למה להן לעשות את זה בכלל, והאמת היא שפה נגיד, היה לי את הסקיל סט מהשידורים החיים של להבין למה לבן אדם להשתתף. ואני חושבת שכל מי שהשתתפה בדוקו הזה, והיה לנו טווח גילאים כאילו באמת מ-24 עד 70, השתתפה בזה כי היא באמת רצתה, א', לתרום למדע, ב', לדבר על זה, להגיד כאילו, היי, שלום, לנשים יש מיניות, וזה בסדר, וכאילו, בואו נדבר על זה. ואני חושבת שהחוק הוא סקנדליוס כזה, וסקס והכל, אבל כאילו, בדוקו עצמו, אתה באמת לומד על מה קורה לגוף, מה קורה לאנשים, החוויות של האנשים האלה, שהן חוויות נורא נורא לא רגילות, נשים שאם הן הולכות לעשות משהו עם בן הזוג שלהם, הן צריכות לשים שעון, ואיך בחורים מקבלים את זה, וכל מיני רבדים שיכול להיות שבהתחלה מישהי תשמע את הדבר הזה ותגיד, אומייגאד, זה, או תתקנה בזה, ובסוף הדוקו היא כבר תבין את כל המורכבויות של זה, ותבוא לזה אחרת, והיא גם תבין דברים על עצמה. אז זה היה תהליך ככה מאוד מאוד מעניין, כי היו לו באמת המון אילוצים בגלל הדבר המדעי. בדוקוים אחרים שעשיתי אחרי זה בארץ, האילוצים היו בעיקר של זמן ומקום, ושל המוכנות של האנשים להיחשף, על מה הם מוכנים לדבר, עם מי הם מוכנים להיפגש, מה הם מוכנים לצלם, וזה לפעמים דורש הרבה שכנוע, הרבה להסביר להם, עכשיו השכנוע הוא תמיד, שוב, בנאמנות הזו, בין הצופה למצטלמת, זה באמת תמיד יהיה ממקום של המצטלמת תצליח להעביר את הסיפור שלה יותר טוב, אבל המשתתפת שלי היא לאו דווקא אשת טלוויזיה, היא לאו דווקא סטורי טלרית, אז זה באמת כאילו להעביר לה את הדבר הזה כדי לקבל את המוצר הטלוויזיוני הטוב בסוף. זה אירוע. מה היו התגובות? מה זה היה האימפקט הזה של אותו דוקו שעשית על מיניות? אז יש דברים בחיים האישיים של המשתתפות שהשתנו, שנפתחו בהם
באמיתי, בגלל ההשתתפות של זה והדיבור על זה ולספר לחברים ולחברות. ויש את העולם האמיתי שבו באמת נעשו מחקרים על התחום הזה, כלומר עכשיו יש דאטה על אנשים האלה שלא היה קודם, והוא לא היה קורא הדאטה הזה, המחקרים האלה לא היו מתקיימים אם צ'אנל 4 לא היה עושה דוקו, שזה מטורף. היה פידבק מהקהל, מאנשים שצפו ואמרו, תראה, א', הרייטינג היה רייטינג נהדר, 1.4 איש בערב ההשקה, יותר מקטסטרופי, מי שמכיר, וזה כאילו היה נהדר, וזה נמכר להמון ארצות. אתה יודע, הקהל מדבר, זה נושא שפתאום... אני אגיד לך מה אני שואל, בטח. כי הילד הקטנה חלמה על טלוויזיה, כשלמדה את הכוח שלה לעשות אימפקט, הילד המנוסה נפלה על רעיון מהשמיים, והפיקה, עברה דרך חתחתים, כדי להוציא את הסרט הזה החוצה, זה גם יצא בערוץ שהוא מאוד בועט ומגניב, נכון? זה צ'אנל 4 הבריטי, שהוא חתרן בפני עצמו, איזשהו פיק בקריירה. ואני סקרן לדעת אם אחרי כל המאמץ הזה וכל החלומות ילדות האלה שבאו לידי ביטוי בדוקו כזה, דוקו על מיניות אצל נשים מולטי אורגזמיות בצ'אנל 4 הבריטי החתרן הזה, שזה הגיע ל1.4 אנשים בערב השידור ועוד מיליונים שנחשפו לזה אחר כך, יש לך את הנקודה של הקטרזיס? הנה עשיתי, הנה זה השפיע על אנשים, נשים ראו את זה, דיברו על זה בסושיאל, זה עשה להם זה משהו, זה שינה להם את החיים, זה הפך להם את העולם, לא יודע מה, אני סקרן, אם הקצוות האלה בסופו של דבר נסגרו. התשובה היא לא, אני אסביר גם למה, וזה נציג הבדל נורא ענק בין שידורים חיים לבין דוקו שעבדתי עליו, והוא שודר כמה חודשים טובים אחרי שסיימנו. יש את כל האימפקט הזה שדיברת עליו בעולם האמיתי, של מחקרים אמיתיים ונשים אמיתיות, ודיבור אמיתי באמת על התופעה הזו, ועל מיניות נשית, ועל נשים שכאילו, אפילו כאילו בסביבתי, פתאום בא לי איזה חבר, ואמר, את יודעת, כאילו, הייתי עם מישהי כזו, והייתה צריכה להסביר לי, וזה, וכאילו, פתאום כאילו כל מיני שיחות, ואני יכולה להגיד על דוקואים אחרים שעשיתי אחר כך, שאני יודעת שבאו אליי אנשים אחרי זה, אמרו לי, וואו, חשבתי ככה, ועכשיו אני חושב אחרת, למשל על משפחות הורות משותפת, שעשיתי דוקו, שהביא סיפור אחד כזה, שאנשים אמרו, וואו, זה שינה לי את כל מה שחשבתי על זה. אז יש בזה סיפוק, אבל אני חושבת שאולי זה גם האופי שלנו, שהסיפוק הוא רגעי, ואתה כבר חושב על הדבר הבא, ולצורך העניין, כשהדוקו הזה שהיה חלום שלי, וכאילו התפללתי בלילה לאלוהים, שרק ייתן לי שהדוקו הזה יקרה, וכל כך רציתי, כשהוא שודר, אני הייתי במקום אחר, והייתי גם במקום אחר בחיים, והיו חשובים לי כבר דברים אחרים. אז אין את הלנוח על זרי הדפנה כזה, אבל יש את המסע, ואני חושבת שאולי כל מי שיש לו עולה חלום, ושומעת את האירוע הזה, המסע לחלום הוא נראה לי יותר מספק מההתגשמות של החלום. אופה. לא, באמת. כי הגשמתי, וואי, זה היה חלום שלי והוא התגשם. מה שנשאר לי, סבבה, זה השורה הזו. עשתה דוקו ששודר בצ'אנל 4 ונצפה על ידי מיליונים ברחבי העולם. אחלה. מה יש לי מזה באמת? את כל הסקילס ואת כל המסע שהייתי צריכה לעבור כדי שהדבר הזה יקרה. זה מה שנשאר איתי. השידור הזה, כשהדוקו הזה שודר, אני הייתי בתחילת הריון, הייתי נרדמת ב8 מטר מעייפות, הייתי צריכה לשים שעון כדי לקום לראות את השידור של הדוקו. הייתי כאילו באמת זה היה אנטי קליימקס ברמות שאי אפשר לדמיין. בסוף זה באמת כאילו המסע שלך ומה האימפקט אחרי. אלה שני הדברים שאתה יכול כאילו שנשארים לך בסוף. נראה לי. תגידי, לפני סיום אני רוצה לשאול אותך את השאלה הבאה. העולם של בינה מלאכותית מצד אחד והשפעה על יצירת תוכן, ומצד שני שהכוח עובר לאנשים הקטנים, אולי הפחות מנוסים, שהם יכולים פתאום ליצור. אני לא מדבר רק על
על רשתות חברתיות שלכל אחד יכול עכשיו לקחת מצלמה ולהתחיל לעשות תוכן, אלא גם עכשיו בעזרת כלים אפשר לעשות דברים שהיה דורש מקודם חודשים ומאות אלפי דולרים רבים בשביל לייצר משהו, ועכשיו אפשר לייצר עם כמה שורות, צורך העניין. אני קצת מגזים, אבל הכיוון ברור. ועצם העובדה של כל אחד מותאם כבר תוכן בהתאמה אישית, וכל אחד רואה את מה שהוא רוצה, והטענה הגוברת הזאת שכמעט אין מה לראות בטלוויזיה, שהכל כזה מותאם, אין כבר איזה משהו שכולם רואים יחד, ולמחרת יש איזה כתבה שמסכמת את הפרק, נכון? זה כבר לא איזושהי מדורת שבט אחת, זה כל אחד יש את המדורה שלו באיזשהו מקום. איך את חושבת זה הולך להשפיע על עולם של טלוויזיה? איך זה הולך להשפיע על אנשי טלוויזיה כמוך, גם בצד העשייה וגם בצד הצריכה של הדבר הזה? איך העולם הולך להשתנות? איך עולם הטלוויזיה הולך להשתנות? אז זו שאלה מצוינת, והוא משתנה כל הזמן, והוא עושה adjustment כל הזמן. אני חושבת שצריך להפריד בין הסקריפטד, כלומר כל הסדרות המתוסרטות, פאודה, משחקי הכס, לא יודעת מה, כל הדברים האלה, לבין הדבר שאני עושה שהוא ה-unscripted. אני חושבת שבסקריפטד הולך להיות שינוי. כמו שאתה יודע, אפקטים וואו, נאבדה לי המילה, אבל כמו שכל האפקטים הוויזואליים נכנסו לשוק הקולנוע והטלוויזיה, אותו דבר מקרה פה, זה יוזיל את העלויות. האם אתה באמת תרצה לראות סדרה שכולה ג'ונרטה? אני לא יודעת. יכול להיות שהשוק הזה הולך להשתנות ולהימחק, ושחקנים יהיו רק בתיאטרון וזהו, זה יכול להיות. אני חושבת שהשוק שלי, של ה-unscripted, שהוא שוק של פורמטים ודוקו, והוא שוק של אמת, כלומר מנסה לתעד משהו שבאמת קורה, אני חושבת שתהיה לו יותר תשוקה, כי אני חושבת שברגע שאתה מוקף בזיוף, שאתה מוקף בדברים לא אמיתיים, אתה כבן אדם רוצה להרגיש את הדבר האמיתי. אתה כבן אדם, או כאילו התשוקה אל הממשי זה. אתה רוצה לראות משהו שקרה באמת. ווואלה, יש דמויות של ריאליטי, של שעשועונים, שלא תשכנעו אותי ש-AI יכול להמציא. כלומר, האמת עולה על כל דמיון, זה. אז אני חושבת שדווקא אנחנו נראה איזושהי עלייה בצריכה של הדבר הזה, של דברים אמיתיים שקרו. במקביל, העניין הזה של זה שכל אחד יכול לעשות, הוא נכון, אבל אני חושבת שכל אחד יכול לעשות, אבל לא לכל אחד יש את הכישרון, ולא לכל אחד או אחת יש את הניסיון. ופה אנשים יבדלו זה מזה, פה זה המקום לזרוח. כלומר, צריך לדעת שלפורמט צריך להיות איזשהו רעיון מסדר, ופיקים וקליפהנגרס, ואיך לשמור על ההוק לאורך זמן, צריך לדעת מה לעשות. ומה שאני מאוד מתחבר בהבחנה שלך בין סקריפטד לאנסקריפטד, שבסקריפטד, אני נזהר בדבריי, זה כמו להגיד, זה לא more of the same, אבל אפשר לייצר, כמו שאת אומרת, מנחש סדרה, סרט, תוכן, שהוא סקריפטד מההתחלה ועד הסוף, ואת אומרת שבאנסקריפטד את רוצה לראות את האנשים, את הזווית האנושית, נכון? הדוקו שעשית על מיניות נשית לא יכול לקרות מג'ונרט, כי את מחפשת איזשהו אמת אוניברסלית, או יותר או פחות, של בני אדם, על כל השונויות שלהם, וכל המוזריות שלהם, וכל הדברים שהם נגיד אותנטיים, שאת יכולה להתחבר אליהם. וכנ"ל אולי גם בפורמט מסוימים, כמו מדברים על הדייטינג, כמו Live is Blind. אם אני אג'נרט את זה, זה לא יהיה לי אמין כמו, אוקיי. אני לא יודע, אני סקרן לדעת, אני לא יודע מה התשובה, סקרן לדעת, אם עכשיו היו מייצרים Love is Blind או Love Island whatever, שהוא כולו מג'ונרט ולא הייתי יודע שהוא מג'ונרט, האם הייתי מתחבר לזה יותר או פחות? האם אני יכול לייצר אנושיות קיצונית פייק או מג'ונרטת לצורך העניין? אני לא יודע, אין לי מושג, אבל אני גם מבין, אני מאוד מתחבר לזה, שאת אומרת שבעולם שאנחנו נראה יותר ויותר דברים מג'ונרטים סביבנו, יהיה איזשהו מסע, תהיה איזושהי תנועה חזרה לאנושיות, לאנושי, למציאותי, למיידי, לקרקע, לסביבה, יהיה את התנועה הזאת, ואני חושב שזה באמת יכול להביא את זה לידי ביטוי, האנסקריפטד כמו שאת מתארת.
אבל אני תוהה לעצמי איפה הקו. אני חושבת שיש משהו נורא חשוב במה שאמרת, וזה הדבר הזה של אם הייתי יודעת שזה מג'ונרט. וזה כל הסיפור. כי אם יכול להיות שהיית יכול ליצור סיטואציה מדהימה, ואם לא הייתי יודעת שהיא מג'ונרטת והייתי לוקחת אותה כאמת, אז היא הייתה מאוד מעניינת אותי. אבל ברגע שזה מג'ונרט זה בעצם סקריפטד. זה בעצם סיטואציה שאתה שולט בה מאלף ועד תף, וזה מקום אחר וזה ז'אנר אחר, זה סוג אחר של אומנות, ואני חושבת שלי גם כצופה וגם כיוצרת, יש אמות מידה אחרות לדבר הזה. אז כשאנשים רוצים להתחבר יותר לאנושיות ולבני אדם, המאפיין של אנושיות ובני אדם זה אותם נקודות קיצון ואיך אנשים מתנהגים בצורה שאני לא תמיד יכול לצפות מראש. וזה לא יכול להגיע בסקריפטד וג'ינרות, וזה צריך להגיע יחד עם אנשים בשר ודם. כן, כלומר, אתה יודע, יש נקודות קיצון גם בסקריפטד, אבל הם לא האמת, נכון? ואנחנו כבני אדם, האותנטיות, הדבר הזה של אותנטיות, זה הדבר שהכי תופס היום, ובכלל, אי פעם, אתה מדבר עם בן אדם, אם הוא מביא את מישהו באמת, אתה יכול להחליט, אני אוהב, לא אוהב, אתה יכול להתחבר. זה בדיוק הדבר הזה של זיוף מול אמת. מעולה. איילת רוזן, בימאית, עורכת, מפתחת פורמטים, אשת טלוויזיה, יוצרת טלוויזיה, אמנית טלוויזיה, במקום מסוים. תודה רבה שהצטרפת ושדיברת איתנו על אילוצים בטלוויזיה, היה סופר מעניין. המון תודה. תודה לך. תודה לכם שאתם האזנתם, צפיתם, שמרתם, כן הוק, לא הוק, אולי תפתחו עכשיו פורמטים משלכם, אולי תרוצו תצלמו דוקו, עם ג'ינרות, בלי ג'ינרות, מה שאתם חושבים לנכון. תודה רבה שהייתם, אנחנו כאן בפודקאסט, באפל פודקאסט ובספוטיפיי וביוטיוב, מבטאים אילוצים, עד הפעם הבאה. תודה רבה.